הוא אמר שזה אפשר. אמר שאפשר שזה יהיה ככה. אני הרגשתי מורים דוגמה שלא בזכות הרגשתי, בזכות העבודה שלי. הם בכלל לא מורים. לא מדברים, אנחנו מדברים על העיקרון, על הקונספט. עכשיו, פה משהו לא הגיוני. כשרבי נחמן מדבר על הרב ועל התלמיד, על מי הוא מדבר כמובן? על האדם והבורא. על האדם והבורא. האדם זה התלמיד, הבחינה התחתונה שמקבלת את השפע זה התלמיד, והרב זה אלוהים, המורה, המעליון. מי שנותן את השפע זה הרב, מי שמקבל את השפע זה התלמיד, זה הכל. זה לא מסובך כל כך. אז רבי נחמן אומר, תדע לך שהתלמיד יכול להיות גדול מהרב. בן אדם יכול להיות יותר טוב מאלוהים, להיות יותר חכם מאלוהים. הנפרדות יכולה להיות יותר גדולה מהאחדות, מה שנקרא טוב מאוד. זה לא כשזה טוב, זה טוב מאוד. כי אחדות זה טוב, אבל נפרדות זה טוב מאוד. מלאך המוות, סדרה דמותה, שמאל, זה טוב מאוד. יותר טוב מסתם טוב מהאחדות. רבי נחמן אומר, אתה יודע, התלמיד יכול להיות גדול מהרב, אתה יכול להיות יותר חכם מאלוהים. דענו שיהיה לו פי שניים כרבו, שאתה תהיה כפול מאלוהים, ואף על פי כן הכל יהיה בכוחו של רבו, אבל שתדע לך שאתה, למרות שאתה פי שתיים מאלוהים, אבל זה אלוהים עושה שתהיה פי שתיים ממנו. אז זה הוא עושה, אז זה בעצם, ובלעדיו אתה כלום. אז בעצם אתה לא פי שתיים ממנו, אתה כלום, והוא סך כל הכוח, ודרכך הוא מבטא פי שתיים, ממש שאתה תופס אותו, אבל בעצם דן לך שזה הוא בכלל. יש בך התגלות, אתה כאילו יותר טוב מאלוהים. כי הוא רק אלוהים. אתה יכול להיות גם בן אדם וגם אלוהים, נגיד, אתה מבין? נגיד, הנפרדות יכולה להיות יותר טובה מהאחדות. אתן לך דוגמה. אחדות יש אחת. כמה אלוהים יש בעולם? נגיד שעכשיו לא היה נפרדות, לא היה עולם. היה כמה אלוהים היה? אחד. עכשיו יש הרבה אלוהים. הרבה אין סוף. הנה אלוהים, והנה אלוהים, והנה אלוהים, והנה אלוהים. בהנחה שאתם חווים שכל ישותי באמת אלוהים. הראשון, שזה הראשון. אבל אם אתה חווה את זה, אז עכשיו הנפרדות יותר טובה מהאחדות. יש לך הרבה אלוהים. אנחנו תלויים בו בעצם? אתה ביטוי שלו. הביטוי שלו? כן. הרבה משהו ברצון שלו? כלומר, שעדיין אני יכול בעצם, לא יודע, ל... אתה, מי זה אנחנו, אם אתה תהיה מספיק... גם כמו שאתה אומר פה, אני אין לי בכוח. אם אתה תחווה שאתה תלוי ברצון שלו, באמת תחווה את זה, אתה תהפוך להיות הוא, ואז תהיה תלוי ברצון של עצמך. אם באמת אתה תחווה שכל מה שאתה עושה, עשית, עושה, רוצה, רצית, חושב, חשבת, מרגיש, כולם, זה הוא, בסוף אתה תיעלם כמי שאתה, ואתה תהפוך לחוות את המציאות שאתה זה הוא. אז במילה, אז גם אתה זה ביטוי של עצמך. וזה בעצם העיקרון בו? זה מה שאני צריך לעשות? אתה לא צריך לעשות. אנחנו מנסים להבין גישה איך להבין את המציאות. אתה לא צריך לעשות. זה לא לעשות משהו. אנחנו מדברים על איך בן אדם צריך להבין את המציאות, באיזה גישה, באיזה דרך, באיזה צורת חשיבה. אתה יודע? אני פשוט הבנתי, מה שאני הבנתי, זאת אומרת, שכאילו רצון הבורא בעצם, זה כאילו מה שמניע את הכל. ומי מניע את הרצון של הבורא? אין מושג. אז אנחנו רוצים שתבין מי מניע את הרצון של הבורא, ואנחנו רוצים שגם תגלה שזה אתה במקרה. אני מניע את הרצון שלו? אתה מניע את הרצון שלו, שלך, שלהם, של כולם. וגם את של עצמך בגוף פה. אם תחווה את זה, יש דברים יותר מעניינים, אז יהיה לך טוב. אז עכשיו, השאלה היא איך אני יכול לחוות את זה. אז יש פה גישה. אם תהיה לך גישה נכונה, אז אתה תחווה את זה. אתם הבנתם את הדבר המעניין פה עם התלמיד והרב? שיש פה שכל מעניין, שהתלמיד יכול להיות גדול מהרב, שזה לא הגיוני, כי הרב הוא כאילו סך כל הידע, אז איך התלמיד יכול להיות יותר מהרב? עוד פי שניים. לא הבנתי את זה, הרי אתה אומר שהבן אדם בעצם יכול להיות יותר מ-100%, הרי... כן. איך יכול להיות יותר מ-100%? למה לא? מהסיבה הפשוטה, שאם... אני אתן לך דוגמה, הנה תשובה. יש שתי כוסות, נו, תשובה פשוטה. יש פה כוס מלאה 100%. יש פה כוס גם מלאה 100%. יש כמה זאת מלאה? 100%. כמה זאת מלאה? 100%. אבל ה-100% הזה יותר גדול מ-100% הזה. נכון? לא נכון? אה? לא מורכב. כוס ליטר מלאה 100%. כוס 2 ליטר מלאה 100%. שאפשר יותר מ-100%. מה? אבל הוא ממלא אותו. אתה שאלת איך אפשר יותר מ-100%, נכון? לא, אבל הוא יכול, נניח, הבורא יכול להיות יותר מ... הוא יש לו את ה-100%?
אתה לא באמת יותר ממנו, כי אתה יכול להגיד שהוא זה גם אתה. אני אומר, מנקודת המבט של הוא ואתה, אתה צריך לדעת שאחרי הבריאה זה יותר טוב מהבריאה, מלפני הבריאה. תראו, אם אלוהים ברא את העולם, זה אומר ש... זה אומר כמה דברים. זה אומר שלפני הבריאה, קודם כל, הכל היה טוב 100%. הגיוני, כי אצל אלוהים הראינו שהכל שלמות. אבל מצד שני, אם הוא ברא את זה, אז זה אומר שגם אחרי הבריאה זה יותר טוב, כי עובדה שהוא ברא את זה, הוא לא סתם עשה, אבל הוא חושב שיותר טוב אחרי הבריאה. אז מה זה אומר? זה אומר שהתלמיד אחרי הבריאה הוא יותר טוב מלפני הבריאה. למה? אם אחרי הבריאה לא היה יותר טוב, הוא לא היה עושה את זה. אבל הוא עדיין עשה את זה. אז מה? אז רצונו, התמלות רצונו זה יותר טוב. לא, הוא עשה כי הוא רוצה לעשות, ולא בגלל שזה יותר טוב. לא, אבל הוא יכל גם לרצות לא לעשות. נכון. אבל הוא עשה. נכון. אז זה אומר שהוא חשב שזה יותר טוב. לא. כן, עושים כשחושבים שזה יותר טוב. לא, אבל כשאנחנו בצמצום שלנו, כן, אבל כשהוא, הוא לא צריך סיבה, על זה כבר דיברנו, הוא לא צריך סיבה. אז לא, אבל אז מה מניע אותו? תקשיב, בשורש הוא לא עשה, והוא לא עשה. בשורש זה לא שהוא עשה בלי סיבה, בשורש אין הבדל בין הרב לתלמיד, זה בכלל ישות אחת, רק נדמה לך שזה שתיים, אין שאלה, אין תשובה, אין כלום, בסדר? על השורש זה לא, לא? לא, בשורש זה אחד, בשורש הוא לא עשה בלי סיבה. אוקיי. יש היבט שאומר שהוא עשה בלי סיבה, היבט. בשורש אין את ההיבט שאומר שהוא עשה בלי סיבה, בשורש הוא אחד. אין הבדל בין הרב לתלמיד, זה אחד, זה ישות אחת, אין שאלה. אוקיי. אנחנו עכשיו בצמצום, אחד מההיבטים, שהוא עשה בלי סיבה, בסדר? אחד מההיבטים שהכריחו אותו לעשות. עכשיו, אחד מההיבטים שהוא עשה כי זה יותר טוב. זאת אומרת שאחרי הבריאה זה יותר טוב. אז הוא מדבר פה מתוך הסתכלות מצומצמת? כל מה שהוא מדבר זה מתוך הסתכלות מצומצמת. מה זאת אומרת? ההסתכלות שאומרת שהוא עשה בלי סיבה זה גם הסתכלות מצומצמת. כל שינוי, כל הפרדה בין הרב לתלמיד היא הסתכלות מצומצמת. איך אתה אומר יותר טוב? זה נפרדות. הוא עשה את זה יותר טוב. לא, מה זה מילה טוב? זה ריבוי של הטוב שלפני. כאילו לפני הבריאה היה אלוהים אחד, עכשיו יש הרבה אלוהים. זה כמו המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. עכשיו יש שני מלכים. הוא גם חי והוא גם מסר את המלוכה לבנו בחייו. זה כלול בתוך הראשון. כל מה שיוצא ממנו זה כלול בתוכו. נכון, זה בכוחו של רבו, נכון. מהצד שלך זה יותר. מהצד של הכלול זה בכלל אתה בתוכו. לא מבין איך מהצד שלי זה יותר. יש. איך מהצד שלי זה יותר, אני אומר. אני גם לא יודע. אם אני נברא... מהצד שלך זה גרוע בכלל. אוקיי. אז אנחנו לא מדברים עליך. מדברים, תראה לך שיכול להיות כזה דבר, ואחר כך להסביר איך להגיע לזה. מהצד שלך זה גרוע, כי אתה לא באמת חווה יותר, אתה לא חווה שאתה 100 פעם אלוהים יותר מאשר חווה. תקשיב, אתה לפני שבאת לפה היית אלוהים, עכשיו אתה פה. עכשיו זה יותר טוב לך, זה פחות טוב, הלוואי שנחזור להיות אלוהים. אבל, אז לא מדברים עליך, אומרים בעיקרון, אם תהיה איש אמת, מה שיש פה, אז פה יהיה לך יותר טוב משם. כי שם היית אלוהים אחד, פה אתה הרבה אלוהים. אה? לא מדברים עלייך. אז אנחנו מדברים עלייך, נותנים לך קרדיט? לא, מה הבנו? הוא לא מבין, עכשיו הוא מבין את זה. מה זה הרבה אלוהים? אבל אם אתה יודע שאתה אלוהים, אז אתה יודע שהכל זה אלוהים, זה הכל אחד, אז מה, אני לא מבין. אבל אתה יודע את זה הרבה פעמים, כל פעם בצורה אחרת. גם הנפרדות זה... אתה קודם כל תבין פעם אחת מה זה אלוהים, ואחר כך תבין איך זה הרבה אלוהים. בסדר? בוא נתחיל מהאלוהים הראשון. בוא נמשיך. אבל תבין, אוקיי, עכשיו, מה זה אומר? שאתה יכול להיות יותר גדול מאלוהים. בסדר? עכשיו השאלה אני שואלת זה כמובן איך. אני צריך להסביר את זה, כי אתה אומר אותו, יותר גדול מאלוהים, וכאילו אנחנו מבינים, ואז אתה ממשיך. אני לא תסביר את הנקודה הזאת. תעצור. אני אף פעם לא אסביר, עד שלא תשאל. אני שאלת, אני אסביר, אני יכול... תראה, לי זה ברור, אוקיי? אם אתה לא שואל, איך אני יודע להסביר? אתה אומר, אתה לא יודע, אני מסביר. אני איתך למה אני שדם אני אומר את זה. אני, אני ברור שאתה מבין. לא, אז זה משהו בהבנה שלך שלא מסתנחרן. יש בעיה רצינית, אני לא מבין אותך להסביר. לא, אז אני מסנחרן אותך. אז תסנחרן אותי. אתה מסביר כל כך הרבה פעמים לכל מיני אנשים, ואתה עדיין לא סנחרת שבעצם אתה צריך לדעת את מה לעשות, מה לעשות, אני לא... אז הנה, אז אני מהיר לך. אני גם לא מושלם. בסדר. בסדר, בסדר, אז אתה צריך להתאמץ, מה לעשות? התפקת, זה מה שאני מסוגל לעשות, אתה צריך לשאול את השאלה כדי שתדע לך את התשובה. לא, זה מה יש. ולי זה יותר טוב. כי אם הייתי מבין אותך, את כל כולך מיד, הייתי עושה ככה, היית מבין אותי, ואז זה כבר אדיר, נכון? לכן זה טוב שאני לא מבין אותך, ואז אתה שואל אותי, ואז אני לך, ואז אתה שואל אותי, ואז יש הרבה אלוהים, מן הרבה פעמים את אותו שכל. הבנת מה הכוונה? כאילו, הבנת את זה מתחבר לפה? בסוף לא, אבל זה... כי ברגע, אם הייתי אלוהים אחד, כי למי הייתי מבין אותך בשלמות,
אז הייתי בשלמות מסבירך, בשלמות היית מבין אותי ונגמר הדיון בינינו. אבל עכשיו אני, אבל עכשיו שאתה לא מבין אותי, אז אתה שואל, אני עונה, אתה שואל, אני עונה, ואז הרבה פעמים, אז בכל דבר יש עוד התחדשות, ועוד התחדשות, ועוד התחדשות, ועוד התחדשות. זה נקרא ריבוי של האלוהים, כי אני בכל פעם, וזה גם בכל פעם גם בצורה אחרת, מי זה? מעניין. אוקיי, עכשיו, איך לזכות לדבר הזה? עכשיו תסתכלו, אני קופץ כאן כמה פסקאות. רבי נחמן בעיקרון אומר, שמי שזוכה לדבר הזה, זה רק מי שהוא... כן, לא, לא, אז תסביר, בסדר, בסדר, כן, מה לא הבנתם? הוא עצר אותך קודם כדי להגיד שהוא לא הבין... אז בוא נתחיל ככה, בוא נתחיל. דבר ראשון, יש תלמיד שהוא נהיה כרבו, ויש תלמיד שהוא נהיה יותר גדול מרבו. עד כאן הבנו את הרמה? לא. כן. זה שהוא גדול מרבו... אתה יכול להגיע לרמה של אלוהים, אתה יכול יותר ממנו. לא, בסדר? איך? אתה שואל איך זה אפשרי. רגע, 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 רגע. אתה לא הבנת את זה או שאתה שלא מבין איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אז זו שאלה אחרת. לא, אני מדבר ברצינות. אל תבודד את השאלה. הבנתי מה שאתה אומר, חושב שזה לא הגיוני. בסדר? זה משהו אחר. הבנתי מה שאתה אומר, ואני חושב שזה לא מבין. לא הגיוני. לא הגיוני. אתה לא מבין איך יכול להיות יותר מאלוהים. אם אלוהים הוא השלם, איך אתה יכול להיות יותר ממנו, נכון? אז בסדר, שאלה. בסדר, שאלה. אנחנו אף פעם לא מדייקים בדיבור, תרכז איתי, אנחנו מדייקים בשכל של הדיבור. הדיבור, הדבר האחרון שאכפת לי זה מה כתוב פה. דקים, אתה רוצה לדייק בשכל של העניין, לא מה כתוב. מה כתוב? תשנה טיפקס, תמחק. אפשר להגיד לך, אנחנו ב... רגע, אתה תבודד, לא הבנת, כמו, לא הבנתי. לא, הבנת, רק זה לא הגיוני לך. זה מה שדיברנו לפני כמה פעמים. נכון? הבנתי שזה יש ואין, וזה לא הגיוני לי. בסדר, אז יום אחד תמיד שזה ככה, באמת מסתדר לך. ואל תגיד לא הבנתי, כי הבנת טוב מאוד, רק זה לא מסתדר לך. לא, הבנתי... לא, לא, אתה מתכוון, כשאתה שומר לא הבנתי, אתה צריך להגיד, אני לא יודע מה לא הבנת, לא הבנת מה שאמרתי, לא הבנת איך זה יכול להיות. השאלה, אתה אומר, זה לא יכול להיות לוגית. בסדר, בסדר, תראה, הוא משוגע, אמר לך דבר, לא הבנתי. מצד שני, אני מבין היום... כן, מה הבנתי? שגם... הלא לוגים... רגע, רגע, חכי, חכי, קודם כל הוא רצה. כי אני כבר מבין, אני אומנם אולי לא חווה את זה מספיק, אבל אני מבין שכל השאלות שאני שואל הן בגדר המוגדר. וזה לא מה שהלא מוגדר לא קיים. בגדר המגבלה השכלית שלך. המגבלה השכלית שלך. בגדר הגדר. זה שלך זה לא הגיוני, זה לא משהו, זה לא יכול להיות. זה לא מה שאני עכשיו אומר לעצמי. וואלה, אז הנה, גילו לך שיכול להיות יותר גדול ב-100%. כן, אתה רצית משהו לשאול, להגיד? כן. עד תכף, בסדר? בצורה שאני מבין, איך שהבנתי עד עכשיו, זה שאנחנו שואלים איך זה יכול להיות שהוא גדול יותר מ-100% או מרבו, אז פה כתוב... כרב. עכשיו שזה עוזר לי, כתוב שיהיה לו פי שניים כרבו. זאת אומרת שזה לא... אל תתפס לזה, עזוב, לא משנה הכי. פי שתיים זה פי שתיים, גדול יותר מרבו, זה השאלה, איך אפשר להיות גדול יותר מ-100%? לא משנה כרבו מרבו. כן, מה את זה? בדרך אגב, אם אפשר יותר מ-100%, אם אפשר להגיע ל-101%, גם אפשר להגיע ל-1000%. אם אתה יכול טיפה לעבור את ה-100%, אתה יכול לעבור אותו יותר, אז אתה לא... לא שאני פי 2 או פי 300. נכון. כן. הרב יצאו אלוהים, הוא חווה את האחדות, 100%. אבל התלמיד שלו, הוא חווה גם את ה-100%, אבל הוא כאילו חווה גם את הנפרדות, ועל כל נפרדות הוא יכול לחוות את ה-100%. כאילו הוא יכול כל מה להתחבר מחדש. נכון. אבל שתדעו לכם שהרבי והתלמיד זה אותו אחד, זה את. את גם הרבי, גם התלמיד. כשאת רק אלוהים, את ב-100%. כשאת גם אלוהים, אז את ביותר מ-100%. זה מדובר עליכם, זה לא הרב והתלמיד, זה לא אתה יותר גדול מאלוהים. כוונה, אתה, כבן אדם, יותר גדול מאתה רק כאלוהים. כשאתה רק רב, רק לפני הבריאה, זה אתה ב-100%. כשאתה גם אחרי הבריאה, אז אתה יותר מ-100%. אבל זה מדובר עליך. גם 100% וגם יותר מ-100%. נכון. הבנו? נמשיך. עכשיו בוא נעבור לפסקה. בשוברה. בעוד כמה פסקאות, שמתחילה, אך כמה בחינות יש בתלמידים. תגידו אם מצאתם את זה. כן. בעוד כמה פסקאות. אך כמה בחינות יש בתלמידים. זה לא כל כך. תביא, נמצא לך. אתה נמצא לך. אני נמצא לך, שנייה. פה, הנה. תביא, נמצא לו.
מצאת לו? יפה. כן, תקרא אתה. עכשיו תסתכלו. הרעיון הוא שרבי נחמן כמובן מסביר, כל הרעיון פה זה הנושא של האמת, של הרצון, זה צריך רצון אמיתי, רצון אינסופי, כל זה כתוב פה. עכשיו רבי נחמן מסביר שמי שרוצה לזכות לכל הדברים האלה, צריך להיות תלמיד אמיתי. עכשיו, מה זה נקרא תלמיד אמיתי? שגם על זה מי שקרא יודע שיש טקסט, נכון? שני משה שם, שני החפסנים. לא, אני רוצה בי ישר. לא, מי שקרא את הטקסט, מה שאני כותב, עכשיו אני כותב בספר חדש, אז שם יש מאמר ספציפי שמסביר על איך הרב, מה זה תלמיד אמיתי, זה מסובר על העניין הזה. על השכל של מה שמבואר פה. אתה מצאת? טוב, בסדר, לא משנה. אך כמה בחינות יש בתלמידים? תקרא אתה. אני? כנן. אך כמה בחינות יש בתלמידים? ומי שמקושר מאוד בהצדיק כמו ענפים באילן ממש, דהיינו שהוא מרגיש בעצמו כל העליות והירידות שיש לצדיק, אף על פי שאינו אצל הצדיק, כי ראוי לו. כי ראוי לו להתלמיד להרגיש בעצמו כל העליות והירידות של הצדיק, אם הוא מקושר באמת כראוי, כמו ענפים באילן. כי ענפים מרגישים כל העליות והירידות שיש לאילן, ועל כן בקיץ הם גדלים, ויש להם חיות. כי האילן יונק חיותו משורשו, על ידי הגידים שיש בו. בוא תעצור פה, ואז אתה רוצה לעבור לפסקה הבאה. בכל מקרה, אני אקרא לכם את זה כי אני אדלג פה, ומישהו מקושר אל הצדיק כמו כן, דהיינו שהוא מרגיש כל העליות והירידות של הצדיק, אזי הוא יכול לזכות לפי שניים בעת ההסתלקות כנ"ל. מה זה אומר? מה הבנתם? רבי נחמן אומר, בן אדם צריך לחוות את האחדות של המציאות, כמו, אתה צריך לדעת מה עובר על אלוהים, כמו שהאילן, שהענפים של האילן יודעים מה קורה לאילן. אז זה הצדיק, רגע, מי זה הצדיק? קודם כל שימו לב רק בחצי משפט למי שיקרא את זה אחר כך, הצדיק זה אלוהים. האחדות. שרבי נחמן מדבר על שעת ההסתלקות, שאתה מקבל את הפי שניים בשעת ההסתלקות, הכוונה, כשהאחדות נעלמת ונשאר נפרדות, אז אתה יכול לקבל פי שתיים מהאחדות. אבל, מתי תקבל? אתה הבנת מה זה נקרא בשעת ההסתלקות? כשהאחדות מסתלקת ומצטמצמת, מה זה נקרא בשעת ההסתלקות רבו? הכוונה בשעת הצמצום. כי הפינוי של החלל הפנוי זה נקרא הסתלקות, ההסתלקות של הרב. אז זה נקרא שעת ההסתלקות. הוא מבאר שכל זה קורה בשעת ההסתלקות. אז ההסתלקות הכוונה בשעת הבריאה, שהבורא מסתלק ומצמצם את עצמו ועד יש את הבריאה. אבל מתי תוכל לקבל פי שתיים מרבו? מתי בתוך הנפרדות תוכל לחוות שאתה יותר מאלוהים? או כאילו מתי זה באמת אתה כאלוהים תהנה יותר בנפרדות של עצמך? כאשר אתה מקושר בצדיק כמו ענפים, אף על פי, מה רבי נחמן אמר? אף על פי שאינו אצל הצדיק, אתה צריך כאילו לדעת מה עובר על אלוהים למרות שאתה לא הוא. כמו ענף. ענפים זה בעצם הצמצום. ענפים, מה כמובן, דרך לדוגמה, נגיד שכואב לך יד שמאל, יד ימין מרגישה את זה. נגיד, כי זה אותו גוף, נכון? עכשיו, נגיד שהענפים של האילן זזים, נגיד שקורה משהו בגזע, אז גם הענפים של האילן מרגישים את זה, נכון? זה רבי נחמן אומר שהבן אדם צריך להגיע למצב שהוא צריך להרגיש את כל העליות והירידות שיש לצדיק. זאת אומרת שכשקורה משהו בעולם אתה צריך להבין, אוקיי, זה אלוהים עצוב, זה אלוהים שמח, זה אלוהים חושב ככה, זה אלוהים חושב ככה. למרות שאתה לא, אתה צריך להיות מסונכרן איתו בהבנה. כמו ענפים באילן שהוא מרגיש בעצמו את כל העליות והירידות שיש לצדיק. זה נקרא מקושר באמת, כמו ענפים באילן, כי ענפים מרגישים כל העליות והירידות שיש לאילן. זה צריך מאוד רגיש. אנחנו עכשיו במקום אחר. שיא הרגישות. זה נקרא להיות איש אמת, לחוש את הצמצום, הנה פה אלוהים הסתלק, פה אלוהים הסתלק ככה, פה הוא מסתיר את עצמו ככה, לחוש את כל הדקויות. לא הבנתי, אלוהים כאילו מה נמצא בתוכי ומה נמצא בתוכי. אלוהים מסתתר בכל הדבר, אלוהים עכשיו עושה פה ספה, בסדר? אתה צריך להרגיש את מה שאלוהים מרגיש כשהוא עושה את הספה. מה, איך אני בעצם מרגיש כמו שהוא מרגיש? הוא נמצא בתוכי, זה אני בעצם, אני זה אלוהים. לא, זה שאלה אחרת. קודם כל אנחנו מדברים עכשיו על הכף של... אני אבל זה אלוהים? לא. אם אתה אומר אני, אז אתה לא יכול להיות אלוהים. למה לא? אם אתה אומר אני, אז אתה לא הכל. אז אם אתה לא הכל, אז אתה לא יכול להיות אלוהים. אלוהים זה השלם, הכל, האינסוף. זאת אומרת, אני זה אלוהים? זה לא יכול להיות אלוהים, כי אתה לא אינסופי. אז אתה צריך מה, תחבר על האינסוף, לשפע שלנו? אתה צריך להיות איש אמת. אם תהיה איש אמת, הכל יסתדר לך.
אנחנו פה מסבירים את הקו חשיבה שמוביל לכך שאם תהיה איש אמת, הכל יסתדר לך. בסדר? כן, אבל אני לא מבין את הקונספט מאחורי זה. כן. זאת אומרת, אני באתי באמצע, אתה מבין... בסדר, לא משנה, אנחנו תמיד באמצע. כן. עד שלא הגעת לסוף, אתה תמיד באמצע. לא, אני לא הבנתי את הקונספט מאחורי כל העניין הזה של הבחירה. אני אסביר לך למה, כי... הקונספט הוא פשוט. בוא נסביר לך, אני אעקוף לך את הקונספט. כי זה או שכאילו הרצון כתוב מראש. זאת אומרת, אתה הסברת שיש איזושהי... מה שהבנתי וזה עניין אותי, ש... כאן אם הוא כתוב מראש, זה לא מראש, יש בחירה. יש איזושהי מקשה אחת, אתה מבין שכולם מחוברים אליה, שזה כאילו... אתה הסברת גם על עניין של חרדות ופחדים, דברים כאלה, סתם דוגמה. שבן אדם נגיד לא רוצה לחוש פחדים וחרדות, הוא צריך להשלים עם העובדה, או שהוא יכול כמה שיותר להתחבר למציאות, לאהוב את המציאות איך שהיא, או שבעצם להבין בעצם תודה שגם יש עוד את אשת אני ואני ואתה וכולם, ויש אני יותר גדול, כמו שהסברת, שכולם בעצם מחוברים לרצון שלו. זאת אומרת, הוא זה שמחוברים אותך. אבל אם אתה תחווה את זה... ואז זה נשמע כמו בובות. אבל אם אתה שווים על זה בובות, נכון, בובות. לא, אבל אם אתה תבין את זה... סדר, סדר, אבל אם אתה תבין את זה באמת... את מה? את מה שאמרת עכשיו. מה מאחורי זה? כאילו אם באמת תבין שאתה בובה, נגיד באמת תלך יום אחד שלם בזה שאתה בובה. נגיד. כאילו אם באמת תחווה את זה, לא. אז אתה טיק טק, אתה כאילו ככה, תיעלם ותהפוך להיות אלוהים. אז זה מה ששאלתי בהתחלה כל, אז זה המטרה בעצם? זה חלק. לא, זה חלק. חלק מהמטרה? חלק זה הדרך, זה דרך. אני אסביר לך את הכל. זה הדרך, אני יכול להבין. אני אסביר לך מה המטרה הסופית, אוקיי? מה? הטיעון שלי אומר, הטיעון שיש הבנה שאם תבין אותה יהיה לך תמיד טוב. עד כאן הבנו? ברור, זה משנה. שנייה. עכשיו, מה אותו דבר? מה השכל? אם תבין שהכל אחד, תמיד יהיה לך טוב. בסדר? עכשיו, מה זה אומר שהכל אחד? איך אני אגיד שהכל אחד? בסדר? אם תבין שיש בחירה ואין בחירה ויש שאלה ואין שאלה ויש רצון ואין רצון ויש אלוהים ויש בובה ואין בובה, אם תבין שזה אחד בכלל, שאין שאלה בכלל, תמיד יהיה לך טוב. עכשיו אתה שואל, אבל איך אני יכול להבין את זה? איך אני אבין? אתה תתחבר לזה בהרגשה. לא, אבל איך תתחבר? אבל איך? איך תתחבר? כולם מנסים ולא מצליחים. איך תצליח אתה? שזה אנחנו פה. כן, אבל איך? אז מה עושים? זה שיטות. אם תחשוב ככה, ותחשוב ככה, ותשאל את זה, ותשאל את זה, ותשאל את זה, אני אומר לך שבסוף אתה תחווה את זה שזה הכל אחד ויהיה לך תמיד טוב. אתה נצליח להגיע לזה. אתה תגיע לזה. אבל תגיע לך עוד שאלות, לא? לא. לא תמצא את ה... לא, הנה, תמצא. אמרת אבל שאם אני נגיד לא יהיה אינסוף, אני לא אתרכז בזה ואני לא יכול להיות, כי תמיד יהיו עוד דברים אחרים שאני... אבל עכשיו מסבירים, נכון, ועכשיו מסבירים לך איך כן אפשר. נכון, עכשיו מסבירים. עכשיו, כל מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם דנים בדרך החשיבה, איך אני צריך לחשוב, כדי שבסוף התהליך אני באמת יחווה את האינסוף, למרות שזה לא אפשרי. איך להגיע לזה? למרות שזה לא אפשרי. מסביר לך שזה לא אפשרי, אבל מסביר לך איך לעשות את זה. אוקיי, אז רק תן לי להבין כמה נקודות. כן, נדבר. אז כאילו בעצם אתה אומר ש... כאילו, אבל זה כן נכון. בעצם אנחנו כן סוג של בובות, ואנחנו כן... אתה גם בובה, ואתה גם אלוהים, אתה גם לא אלוהים, אתה גם לא בובה, ואתה גם קיים, וגם לא קיים, וגם מלא דברים. אבל אחרי שבאתי לפה, זה בעצם בחירה שלך. זה גם בחירה שלך, וגם לא בחירה שלך, וזה גם קטע חכם, וגם קטע טיפש, וגם פתאום לך, וגם קירה לך, הכל, בו זמנית. בו זמנית הכל, אתה לא מבין את זה, אתה לא מרגיש את זה. אתה לא מרגיש את זה, גם אם זה נכון, אתה לא מרגיש את זה, נכון? לא, אבל זה נכון? כן. זה נכון? כן. כאילו, זה לא ש... לא בגדול, בקטן, גם בקטן, גם בגדול. אז זה לא תלוי בסוף הגדול. לא, זה כן תלוי בך וגם לא תלוי בך. זה גם תלוי בך וגם לא תלוי בך. אבל איך זה יכול להיות בו זמנית גם תלוי וגם לא תלוי? אז אנחנו מסבירים לך, עכשיו רגע. קודם כל תבין שזה גם תלוי וגם לא תלוי, וזה גם רק תלוי וגם רק לא תלוי, וגם הכל תלוי בך, וגם שום דבר לא תלוי בך. זה תיאוריה מוזרה ביותר. אבל זהו, אני הבנתי, כאילו, אני מה שאני הבנתי בעצם, שזה עניין של התכלית של העולם בעצם, שאתה אומרת... אין תכלית, וגם יש תכלית, וגם אין תכלית, וגם לכל דבר זה תכלית, וגם כל דבר זה לא תכלית. חייב להיות תכלית מספר. לא, וחייב להיות שאין תכלית. וחייב להיות שאין תכלית, וחייב להיות שאם יש תכלית היא גרועה, והכל חייב להיות, הכל נכון. אז מה התכלית שלנו? וחייב להיות שיש תכלית, וחייב להיות שאין תכלית, מה שאתה רוצה. אז יש הרבה אמת, כאילו אמרת שאין אמת. וחייב להיות שיש אמת אחת. לא, אין אמת. וחייב להיות שיש אמת אחת. משמע כאילו שאם יש בורא, שאם יש אין סוף, יש איזו ישות שברא את כולם. אני טועה טיעון, תקשיב, זה שונה מכל מה שאתה חושב. אתה מנסה להיחס במשהו. אני עושה לי נקודה אחת. כן, אבל אתה לא תגיע אליה. כן, אתה לא, אני מנסה לפזר אותך ממנה. אתה מנסה להגיע לנקודה, להבין יש או אין, יש תכלית, אין תכלית, מה התכלית, למה עשה, מה רצה, נכון? אז זה מה שאני מסביר לך, שאני לא אתן לך את התשובה הזאת. כי אין תשובה לזה או לא? לא, כי אין שאלה.
אתה שואל, אתה מניח שתכלית, יש תכלית ואין תכלית, יש שני דברים שונים, שאלוהים ושולחן יש שני דברים שונים, אתה מניח שאתמול ומחר יש שני דברים שונים, אתה מניח שמלא דברים אתה מניח, ואז אתה שואל שאלות. למה, למה, מה, מדוע? אני מנסה להסביר לך שכל מה שאתה מניח לא נכון. כל מה שאתה מניח לא נכון. אפילו זה שאתה מניח שיש הבדל בין יש לאין, זה גם לא נכון. עכשיו, ואני אומר לך שאם תגלה את זה, לא לך שום שאלה. עכשיו, אתה אומר, אבל איך אני יכול לגלות כזה דבר? איך אני יכול להבין שיש ואין זה אחד? נכון? קודם כל, הבנת שאם יש ואין זה אחד, אין שום שאלה? אם יש ואין זה אותו דבר, אז אין כבר שום שאלה. יש תכלית, אין תכלית, יש רצון, אין רצון, יש בובה, אין בובה, נכון? כן, ברור. אז אתה אומר, אבל איך אפשר לגלות שיש ואין? אז קודם כל, לכן אני לא יכול לתת לך תשובה מה התכלית. כי זה יש ואין בו זמנית, זה משהו מעבר לתכלית. זה משהו שמה שאני צריך להרגיש, לחוות ואז להבין את זה, רק ככה נוכל. כן, זה אותו, כן, כן, אתה צריך, לא, לא, אתה לא צריך לחוות ואז להבין, צריך להבין ואז לחוות. אם תבין, אם באמת תבין שזה יש ואין, תחווה את זה. אבל איך אני אבין שזה יש ואין בו זמנית? איך אני יכול להבין שיש תכלית ואין תכלית זה אותו דבר? איך אני אבין כזה דבר? נכון? וזה לא משהו שאפשר להסביר בכמה משפטים, כלומר. הנה, הסברתי לך. אתה שואל מה התכלית? תגיד, מה התכלית? אני אומר לך, תדע לך ש... מה? ומה התכלית של הבריאה? אז אני אומר לך, תדע לך שיש תכלית ואין תכלית, זה אותו דבר, לכן השאלה שלך לא חוקית. לא אמיתית. אני אתן לך, זאת אתה רוצה שאני אשקר אותך? אני אומר לך את האמת, אתה שואל מה התכלית, אני מסביר לך, אתה יודע מה האמת? האמת היא שיש ואין זה אותו דבר, אז אין שאלה בכלל. אבל אין מטרה, אין יעד, שום דבר. יש מטרה ואין מטרה, זה אותו דבר.